לפני שנים רבות היה ילד חרה שקראו לו שמעון, שהיה מאוד שובב בבית הספר. הוא היה עושה צרות סדרתי, לא מכין שיעורי בית, מתחצף למורים, היה מרביץ לתלמידים. בקיצור, לא שמע לאף אחד, ולא הייתה כל דרך להובילו לדרך הישר. יום אחד, אחת המורות ששמה רונית מאוד כעסה עליו, והתפרצה עליו מול כל הילדים כשהיא אומרת לו, אפס מאופס, לעולם לא יצא ממך כל דבר חיובי. שמעון התבייש מאוד, ולמחרת היום כבר לא הגיע לאותו בית הספר. במשך שנים איש לא שמע עליו. עברו שנים, והמורה רונית חלתה במחלה קשה, שחייבה ניתוח לב פתוח דחוף. המורה התאשפזה, ותודה לאל, עברה את הניתוח בשלום. כשהייתה בחדר ההתאוששות, היא פתחה את עיניה וראתה בחור צעיר, לבוש חלוק של רופאים, עומד מעליה. המורה רונית רצתה לומר תודה לרופא הצעיר אשר ניתח אותה והציל את חייה, אך הייתה מטושטשת מחומרי ההרדמה. היא ניסתה להרים את ראשה ולמלמל תודה, אך הרגישה לאט לאט כי אין לה אוויר לנשום. ניסתה לסמן משהו בידיים, התחילה להכחיל, הפסיקה לנשום ומתה במקום. הרופא, אשר עמד וחזה באירוע אשר קרה תוך שניות בודדות, הסתובב אחורה כדי לראות מה החולה ניסתה לסמן, וראה את שמעון המנקה הטבע של בית חולים ניתק את המכשיר של החמצן בשביל להטעין את האייפון. מה חשבת, ששמעון החרה נהיה רופא?